אנחנו כאן בכיכר הבימה, מאחורינו מתנהלת עוד מסיבה של אשכנזים גריאטרים שמכונה בימים אלה הפגנה נגד שחיתות. אני חושבת שזו הפגנה נגד נתניהו. הם שרים שירים, העניין הוא שהם לא זוכרים את המילים של שירי ההפגנה של עצמם, אז קצת קשה לי לפרשן אותם. לצידי ארנון איטיאל, ארנון, אתה צעיר ממני, הבנת על מה הם מפגינים, מה הם שרים? מאוד מאוד בגדול. יש כל מיני דברים רעים שחיברו לכבודם שירים, וכולם קשורים בביבי. שמעתי ביבי, היה גם לפיד בראש. היה משהו עם הראש, זה קצת קשה, קצת קשה לעקוב. כן, זה קצת מזכיר לי את ההכנות של מסיבת סיום של גיטה ח'. אני לא רוצה להעליב את המחנכת שלי מאז, אבל סליחה. טוב, אנחנו נעדכן בהתפתחויות, ואם הם יזכרו את המילים של שירי המחאה שלהם, אנחנו כמובן נגיש אותם כאן בערוץ 20, אם נצליח לשמוע. בינתיים נעבור לראות מה קורה בטוויטר ובפייסבוק. קודם כל אנחנו נסקר את הסקירה של הטוויטר על הרכש החדש של מפלגת תקווה חדשה, וזה הרכש החדש בני בגין. חבר הכנסת אריאל קלנר, קלנר, עוד כוח עזר לגדעון סער. בני בגין לא תמך בחוק יסוד הלאום, התנגד לכל רפורמה במערכת המשפט, וגם התנגד לכל מהלך נגד מימון עמותות על ידי מדינות זרות. אין ספק שגם שאם בני בגין, סער יעשה רפורמה מפוארת במערכת המשפט. לא תקווה ובטח לא חדשה, הוא מוסיף אריה יואלי, האיש שביבי שריין במינוי אישי ב-2015. אני חושב שהציוץ הזה גורם עוול עצום לחבר הכנסת בני בגין לשעבר. הוא נוסע רק באוטובוסים כי הוא נורא צנוע. כן. חבל שלא מזכירים את זה. נכון. הוא יפגש שם עם נשיא המדינה, יכול להיות באיזה קו. עם רובי ריבלין. או עם גדעון סער שאין לו רישיון נהיגה. אני לא יודע איך האוטובוס יכיל את כל הצניעות הזאת. כן. ואיתן אורקיבי מישראל היום, זו לא מפלגה, זו נסיכות. אכן, הגירה של נסיכה הליכוד, האנשים שהם מפלגתם שינתה את פניה, כאילו, הם חשבו שהבבונים רק צריכים להצביע להם, הם לא חשבו שהם גם צריכים להיות חברי מפלגה. איזה נסיכות? כן. ליכטנשטיין. אנחנו עדיין ברכש החדש של תקווה חדשה, הפעם של התסריטאי והשחקן רן שריג. חושב שבני בגין הוא תקווה מכובדת, תקווה עתיקה, תקווה בסוודר, תקווה באפור, אבל לא בטוח שתקווה חדשה יושב טוב. זה מרושן, זה לא יפה. מה? למה לא יפה? לא יודע, בני בגין, תשמעי, כבר ביבי עשה עליו סיבוב פעם אחת. כן, הוא עשה סיבוב על ביבי. לא משנה, ועכשיו גדעון סער עושה עליו סיבוב, ועכשיו כולם צוחקים עליו. אני לא יודע, הייתי לי רק כבוד לבני בגין ו... לא, ולכל שלוש הקולות שהוא מוסיף לגדעון סער. עכשיו אנחנו נראה פוסט של אסף וול, שאנחנו מדלגים להשבעת נשיא חדש בארצות הברית, ג'ו ביידן, והתקשורת הישראלית חוגגת. ואומר אסף וול, החוגגים את עליית ביידן, מזכירים לי את הפלסטינים שמחלקים בקלאות בצמתים כשמשהו רק קורה בישראל. מזה עשורים שאין להם כלום, עוד עשורים רבים לא יהיה להם כלום, אבל פעם בכמה זמן הם יכולים לחגוג שמחה לעד ולחזור לשום דבר שממנו הגיעו. סטגדיש, כמו שאומרים. כן, זו, אני באתי במצב רוח טוב, אבל הציוץ הזה מזכיר לי דברים שנורא מעצבנים אותי. אני לא מסוגל להבין את זה. את מה? את האנשים את הישראלים, שנורא נורא שמחים שטראמפ הלך וביידן עלה. אין, אבל אין. זה היה, לפני הבחירות היה סקר כמה ישראלים תומכים בביידן וכמה בטראמפ. היה משהו כמו איזה 80 ומשהו אחוז מהיהודים שמעוניינים שטראמפ יבחר לקדנציה נוספת. בתקשורת צונעים אותו, כי ב-CNN צונעים אותו, אז הם חוגגים כשביידן, הם לא יודעים איפה הם חיים בכלל. זאת הבעיה, כן. בוא נראה ציוץ של אורי גרוס, במדורו, מה אשכנזי בעיניך. העיתונאי אורי מסגב בהארץ כתב מאמר שכותרתו, איפה השמאל שיצית אינתיפאדה חילונית? וכותב אורי גרוס, הנה הם באים, חמושים בזרעי צ'יה וספרים של יובל נוח הררי, קיצור תולדות הטמטום. כן, זה האינתיפאדה החילונית. האינתיפאדה החילונית מאחורינו כרגע. ועכשיו ברני סנדרס, שהמועמד המחנה הדמוקרטי לנשיאות בארצות הברית, בסוף ביידן נבחר, נכח גם הוא בהשבעה. תמונתו יושב שם כמו מלך זקני אשכנז לדורותיהם. הייתה כל כך אופיינית וכל כך טיפוסית שהיא הולידה שרשרת ארוכה של ממים ושל תמונות שבהם שתלו אותו ברקעים...
קצת פחות מרתיעים, ואנחנו נראה אותם, בוא נראה את התמונה המקורית, הנה הוא יושב לו, כמוני האמת. פשוט רחמנות, סליחה. אורלי. והנה הוא על, בציור שאני לא מכירה אותו, זה בסט של חברים, של סדרת הטלוויזיה חברים. והנה הוא יושב, מה זה, לארי דיוויד? לא, אין לי מושג מה זה, אני לא אוכל, כי זה נראה לי סדרות של בנים. של אמריקאים כאלה, כן. זה איזה משהו של בנות. אבל זה נורא מצחיק, אני לא יודע. נכון, וזה משחקי הכס. ציוץ אחרון, זה אפילו תראה, לחזרות הכניסו אותו. כן, מדהים. הציוץ האחרון הוא קצת יותר דרמטי, מתן חלק מספר על חוויה פלילית שעבר חבר שלו בבאר שבע, מספר על, לא, זה אסף וול, אני יכולה לשחזר מהזיכרון את ה... אין את זה, אין את זה. אתם יודעים מי כן יש לנו? יש לנו את חבר הכנסת מתן כהנה. קבלו אותו במקלות כפיים סוערות. כן. אנחנו עשינו תחרות מתן כהנה, מי יותר גבר, אתה או ארנון, כיוון שזה ארנון ככל הנראה. אז ארנון, מה אתה רוצה לומר למתן כהנה שלא הספקת להגיד? רגע, רגע, אני רוצה אבל להתחיל בגילוי נאות. אני רוצה לספר לארנון סיפור. אני לא יודע אם סיפרתי אותו לך. תדע לך, ארנון, שאני עוד הרבה שנים לפני שנכנסתי לפוליטיקה, כל פעם שאנשים שואלים אותי, תגיד, מה אתה חושב על משהו? אמרתי, חכו, אני צריך להקשיב לירית לינור, לשמוע מה היא אומרת על זה. אבל אתה לא עושה מה שאני אומרת, אז מה אכפת לי שאתה מקשיב לי? משהו קרה לך, משהו קרה לך. משהו זז. אוקיי, ארנון, חסל את החשבון איתו עכשיו. א', אתה צריך באמת להקשיב לירית לינור, זה נכון. אבל אני, אין לי, אין פה תחרות. תראי, מתן היה טייס בשיירת מטכ"ל, אוקיי, מה? לי יש מעיל עם צווארון פרווה, מה שלא, באתי עם גאטקס. אין שום סיכוי בתחרות הזאת. אתה גם יושב קרוב לתנור, אני רחוק. לגמרי, ואני רועד כמו איזה, לא רוצה להגיד מה. אתה מוכן לשאול את השאלה או שאני צריך לעשות את העבודה? את מתן? כן. בשמחה. מתן, מה קרה לכם? זאת השאלה. מה קרה לנו? כן. בזה שאנחנו באים להחליף את ההנהגה, כי אנחנו חושבים שיש פה כשל מנהיגותי עמוק במדינת ישראל. לא, בזה שאתם בצד הלא נכון של המגרש. אנחנו בצד הלא נכון של המגרש? כן. אנחנו בוודאי שאנחנו בצד של הנכון, כי אנחנו בצד של אזרחי מדינת ישראל, בצד של ה-800,000 מפוטרים שאין להם עבודה, בצד של המשפחות של 4,000 החללים מהמגפה הזו, בצד של כל אלה שחשים פה את השיסוי ואת שיש במדינה. מי עושה את השיסוי? מי עושה את השיסוי? את יודעת מה? אני לא רוצה עכשיו להאשים אף אחד. אני יודע שיש שיסוי, ואני יודע שההנהגה של היום לא יכולה לתקן אותו. אני יודע שההנהגה של היום לא יכולה לתקן אותו. מי בהנהגה של היום? על נתניהו אנחנו יודעים שלא עושה שיסוי, כי יש לי את המשחק הזה, הם יצאו את נתניהו מסכסך, משסה או מפלג. יש שלוש דוגמאות שנפרסות על 20 שנה, אף אחת מהן היא לא שיסוי ולא פילוג, ואז אנשים הולכים באמת דופקים את הראש בקיר. אבל אין שום דבר שאמר מישהו מהליכוד, נגיד, מפלגה שכרגע היחידה בישראל, שלא אמרו עשרות מונים ועל פוסטרים, אנשים שאתם עכשיו מבררים את הקשרים הפוליטיים העתידיים שלכם. עירית, אני חושב שאנחנו, בתור מפלגה שלא מחרימה אף אחד, ולא אומרת, אנחנו לא נשב איתו, ולא נשב איתו, ורק איתו, ורק איתו, אנחנו היחידים בעצם היום שלא מחרימים אף אחד, ושלא מוחרמים על ידי אף אחד, אנחנו היחידים עם הפנים לאזרחי עם ישראל. זה הרף של הימין, הימין שאתם לא, שאתם, שאתם לא מחרימים. מחרימים את המפלגה שגדולה מכם פי אס, פי עשרה? אנחנו המפלגה, אין ספק שאנחנו המפלגה הכי ימנית היום בבית המחוקקים הישראלי. אין ספק שאתה מפלגה. לטמן דפליג על הדבר הזה. אנחנו, עד שנפתלי בנט הגיע בכלל לפוליטיקה, אף אחד לא דיבר על ריבונות. עד שאילת שקד לא הייתה שרת משפטים, אף אחד לא דיבר על ריסון מערכת המשפט ועל בית משפט שמרני. את הדברים האלה אנחנו הכנסנו לרטוריקה בכלל של עולם הפוליטיקה. מחזירו אותי לשאלה הראשונה שלי. מה אתם עושים שם? ארנון, אנחנו ממשיכים עם הערכים האלה, אבל אנחנו מבינים שעכשיו יש דבר פי אלף יותר חשוב. הדבר המאוד מאוד חשוב הזה זה אותם אנשים שמאבדים את החיים שלהם בגלל ההנהגה שלא מצליחה להחזיק פה את האירוע הזה של הקורונה. רגע, הקורונה זה מגיע, את יודעת, אני אומר מהקדוש ברוך הוא. אבל איך שנתניהו פה שלט בעניינים, למה אנחנו, מדינות שדומות לנו, יש עשירית מהנפטרים ממה שיש במדינת ישראל. למה בישראל 80% מבני 60 פלוס כבר מחוסנים, חלקם גם במנה השנייה? נפלא שיש פה חיסונים, אבל נגד המובטלים אין אף חיסון, ונגד השסע שיש כאן אף חיסון, אין אף חיסון. אבל אני אומר, עירי, תקשיבי, יש פה 4,000... אתה רוצה שימציא פה עבודות, כאילו, לחפור שלוחות, אתה מבין? תראה, אתה רואה, אנחנו פה ליד היכל התרבות, נכון? סגור, סגור, אין פה אף אחד. יש פה בית קפה, הוא סגור, מקומות סגורים, יש קורונה, בכל העולם יש עסקים שסגורים ואנשים שלא עובדים. איך אתה יכול לדבר על מובטלים בתור איזה משהו שההנהגה עושה? עירית, כי איך אני יכול... אתם תגיעו, אנשים לא יהיו חולים יותר, אתם תפתחו את אולם התרבות? עירית, כי יש מדינות שדומות לנו במאפיינים שלהם, שיצאו כבר מהסגרים לפני שני סגרים, ואין בהם 4,000 מתים, יש בהם 167 מתים או 25 מתים. מי הפעם
טייוואן, טייוואן וסינגפור. סינגפור ותאילנד וקפריסין ואוסטרליה וניו זילנד. הטענה שלכם שנתניהו פישל בגדול בעניין הקורונה. יופי. עכשיו אני רוצה רק להעיר את תשומת לבך שאתם, איך להגיד במיעוט, כן? כי אם אתה עושה סקר בינלאומי, 99 אנשים מתוך 100 אנשים בעולם ייתנו שם אחד שמזוהה עם ההצלחה במלחמה בקורונה, וזה נתניהו, אוקיי? זה משהו שהוא לחלוטין מוסתם. רגע, אתה הולך לפרסומות, או שאתה הולך לאנשים שאיבדו אשכרה את העבודה שלהם, או שאיבדו את בני המשפחה שלהם? פר מיליון נפש, אנחנו מהמדינות השיאניות בעולם במתים. אתה באמת חושב שנתניהו נכשל בעניין הזה? אני באמת חושב שיש פה כשל מנהיגות. יש פה כשל מנהיגותי. מדובר על הצלחה היסטרית. כשל מנהיגותי. אני אגיד לך, גירית, אני אגיד לך מה זה כשל מנהיגותי. זה מתבטא בזה שאנחנו הולכים לארבע מערכות בחירות ברצף. זה מתבטא בזה שאין לנו תקציב במדינה, שמישהו מחזיק את התקציב הזה לצורכיו האישיים כדי למנוע, כדי ללכת לבחירות. גם באנגליה לא העבירו תקציב, גם בגרמניה לא העבירו תקציב. זה כשל מנהיגותי. לא, אבל לא העבירו את זה בגלל שקשה לחזות מראש שנתיים. אנחנו ממש לא מדינה יחידה במערב שלא העבירו תקציב. בהתחלה הם אמרו שצריכים שנתיים כדי שתהיה יציבות, אחרי זה שלא צריכים. עירית, כשל מנהיגותי. אני לא אומרת שלא צריך תקציב. אני אומרת שאתה מנופף את זה בתור דגל, אני ארמומית, אתה מנופף את זה בתור דגל. יש מדינות אחרות מוצלחות מאוד שלא העבירו תקציב, ויש תקציב, זה מה שאתה צריך לתכנן מראש. אנחנו מציעים עכשיו בקאוס, אנחנו לא המדינה היחידה שלא העבירה תקציב. פה התקציב קשור להמשך כהונתה של הממשלה, ואז זה נהיה מין כזה דגל, אין תקציב. תראית, כשל מנהיגותי זה זה שיש לנו מדינה בתוך מדינה, גם בדרום עם הבדואים, גם בצפון עם הפשעים נגד החקלאים שם שנמצאים בפרוטקשן מטורף, וגם שיש מספר קהילות חרדיות שבאמת עם האצבע בעין של המדינה, וזה כשל מנהיגותי של ראש הממשלה. כן, אין שום סיבה שבמדינת ישראל יהיו 4,200 מתים מקורונה. נהדר, אז למה התפצלתם? יש לכם את חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ'. אתם, בוא נגיד, מפלגה הציונות הדתית והסרוגים החמודים וזה, אתם עכשיו, לדעתי, גם ארנון משם. גם ארנון משם, אבל הוא ראה את האור. אתם נמצאים כמו שישה ח"כים עם שלוש או ארבע מפלגות. נתי שלוש, נכון? מה יש לכם? את הבית היהודי, ימינה, ו... אני גם איבדתי. האיחוד הלאומי. האיחוד הלאומי. ויש... לא, זה קצת... אני אגיד לך מה, אני מבואס כמוך. לא. זאת האמת. כמה פלחים צריך להיות לכיפה אחת? למה אתם לא יכולים להסתדר עם סמוטריץ'? למה פתאום שר מדבר לכם? אתה מבין שאין לו רישיון נהיגה? לא, לא, לא. אתה הולך עכשיו לעשות קואליציה עם גבר בן 55 שאין לו רישיון נהיגה. הוא יכול לפגש עם ריבלין ובני בגין באוטובוס. רגע, זה תוכנית כזאת שאתם רק שואלים שאלות ואין תשובות? אוקיי, בסדר. זה מה שהבטיחו לי. זה מה שהבטיחו לי. העלית הנקודה. העליתי. אז מה הייתה השאלה כבר בכלל? איבדתי אתכם. השאלה הייתה למה... עם הפרידה, סליחה. לא, אז אני רוצה להגיד לך מה התשובה. התשובה היא שאנחנו מבואסים לגמרי על הפרידה הזו, כי אנחנו לא רצינו אותה. אנחנו לא רצינו את הפרידה. אני אומר, באמת, אני עבדתי מצוין עם סמוטריץ' לקידום הערכים של הציונות הדתית, לקידום הערכים של הימין האידיאולוגי. עבדנו מצוין ביחד. סמוטריץ' החליט שהוא מפצל את הציונות הדתית. עשה מה שעשה, אנחנו עם הפנים קדימה, אנחנו בית של ציונות דתית, אני לב ליבה של הציונות הדתית, נפתלי מהציונות הדתית, מקדם את הערכים של הציונות הדתית, ואנחנו רצים קדימה. אתה מדבר על הערכים של ציונות דתית, וזה מה שמשגע אותי. תראה, הערכים של ציונות דתית זה נגיד תורת ישראל, מסורת ישראל, סבבה? חד משמעית. חד משמעית. וארץ ישראל. תורת ישראל, עם ישראל, ארץ ישראל. עכשיו, מי חוץ מנתניהו יהיה הפרטנר שלכם? יאיר לפיד, רון חולדאי, אביגדור ליברמן? ארץ ישראל השלמה זה ערכים של הציונות הדתית? חד משמעית. אבל אתם מפלרטטים עם הצד שאין שם אחד שלא מדבר על שתי מדינות לשתי עמים, ובינתיים הפוליטיקאי היחיד שמדבר על, שביטל את העניין הזה, כמו שאתם רציתם כל הזמן, זה נתניהו. תראה, ארנון, אנחנו כבר התנצחנו בתוכנית אחרת על כמה נתניהו ימין. אפשר גם להתחיל את זה עכשיו, כאילו, אין בעיה. אבל אני טוען שנתניהו הוא לא ימין, הוא רק מדבר ימין, אבל שהוא קם בבוקר, הוא חולם בלילה חלומות של ימין. אולי הוא הכי ימין שאפשר. אבל שהוא מתעורר בבוקר, הוא לא ממש ימין, כי הוא לא פינה את חאן אל-אחמר, והוא לא הכיל ריבונות, והוא לא הסדיר את ההתיישבות הצעירה, והוא לא ריסן את בית המשפט העליון, והוא לא עשה שום דבר. גם בני גנץ, בוודאי שבוודאי הוא לא זה. ויאיר לפיד יסדיר את ההתיישבות הצעירה. גם בוודאי שלא יעשה את זה, אבל אנחנו בעזרת השם נעשה את הדברים האלה. אבל אתה יודע מה זה ציונות דתית? ציונות דתית זה להבין את המצוקה של האנשים האלה, כי הרי אני חשוב כמת, ולעזור לאנשים האלה שאיבדו את הפרנסה שלהם, איבדו את האוכל שלהם, ואנחנו מפלגת לעזור לאזרחי עם ישראל שנמצאים במצוקה גדולה. ואולי זה שאת לא מרגישה את זה ואתה לא מרגיש את זה, ואתה יודע מה, גם אני עם המשכורת של חבר כנסת לא מרגיש את זה, אבל יש אנשים שאיבדו את מקום העבודה שלהם, איבדו את העסק שלהם, ומקבלים דמי אבטלה, האריכו להם את דמי אבטלה לדעתי לשנה ומשהו. והנינים שלך ושלי ישלמו את דמי אבטלה. נכון, אבל זה תמיד משלמים, אנחנו משלמים את הפנסיות התקציביות של מערכת הביטחון שלנו, ושל האוניברסיטה העברית.
ישנו את השיטה הכלכלית בישראל. אני מרימה לך פה להנחתה על השיטה הכלכלית. את יודעת מה, זה ההזדמנות לדבר על החיבור שלנו לשולמנים, שבאמת זה חלק מהעניין הזה. מה נסגר? מה השולמנים עכשיו? השולמנים זה... מתן, אני רוצה להגיד לך משהו. שאל, אני בתור ילד, תקשיב, הייתי רגיל, היה על תמיד את המפדל, את התחייה, את רפול, את החבר'ה האלה, שהם, אתה יודע, היה מתנחל עם דובון ירוק ואוזי ושפם וסנדלים עם גרביים, וידענו שעליו אפשר לסמוך כי הוא לא ימסור את ארץ ישראל, והוא יהיה דתי, והוא יהיה הציונות הדתית. זה אנחנו. אבל אתם בחצי מגרש, לא נכון. ארנון, ממש לא. אם אתה רוצה להפיל את נתניהו, זה אומר שאתה לא בימין. סליחה? אני רוצה להחליף את נתניהו, כי יש פה כשל מנהיגותי עמוק, ונתניהו לא ימין. אני יכול לחזור שוב פעם על המנטרות הקודמות שחזרתי אליהם, ולהוכיח חשוב שנתניהו לא ימין. את זה גם אומרים אנשים אחרים מהימין. יותר ימין מניסן קורן וחולדה. הוא יותר, והוא שיתף איתם פעולה, לא אנחנו. את כאן אומרת, אם מי תשתפו פעולה, ואני אומר, אם מי נתניהו שיתף פעולה. הוא מפלגה גדולה. אנחנו נקים, בעזרת השם, ממשלה. אנחנו נהיה גדולים. אנחנו נהיה גדולים, כי אנחנו יודעים שעם ישראל צריך עכשיו, הוא יודע שהיה פה מישהו שבשנה האחרונה, אחד בשנה האחרונה, שהסתובב ועזר לעם ישראל, קוראים לו נפתלי בנט, והעם יודע שהוא גם יהיה זה שיעבור. שעדיף לנו שהם יהיו גדולים. הוא לא רק היה לפוסטים בפייסבוק, תסלחי לי, עירית, הוא הסתובב ופגש את האנשים, ראה את המצוקות שלהם ופתר להם פתרונות והציע הצעות שהפכו להצעות חוק ולתקנות. אגב, זה תפקיד של חברי כנסת, בוודאי שחבר כנסת, באים אל אנשים. אתם היחידים שמדברים על זה. מי שעושה בינתיים זה הממשלה. מה הוא עושה בדיוק? בוא תספר לי. טוב. כואב לי פה עכשיו בכתף שמאל, כי אתמול קיבלתי חיסון, מה הוא עושה? אתה יודע מה? מה הוא עושה? מי שלוקח קרדיט על חיסון. מה זה מה הוא עושה? תגיד ברל כצנלסון, אנחנו צריכים לצאת לפרסומות. מי שלוקח קרדיט על חיסונים, שיקח גם אחריות על המובטלים ועל המתים של המגפה הזאת. כן, יש קורונה. אוקיי, אנחנו נודה. על המתים אני מוכן לקחת אחריות. בסוף לא הלכתם מכות. מה? לא הלכתם מכות. זאת הבעיה. מה חבל? זה מה שאני אומר, יש פה את מתן כהנא, אחרי זה את גדעון לוי, אני לא יכול עם כל, הכל מתפרק אצלי. גדעון לוי, אבל אחרי הפרסומות. קודם פרסומות. סליחה, אוי ובוי. יאללה, ביי. ביי. שלום, חזרנו, הפגנה עדיין מאחורינו, ולצידנו גדעון לוי, עיתונאי הארץ. ما زو افغانات سمول ما اخو كان هلختي لعصيص كان ما ادكن اوتنا نحن لو ابانو ما ما يذكر لي تكسا اش للصوفين של ילדי تري زي كل אנשים ממלא כוונות טובות اوكي אבל באובדן דרך מוחלט אין להם מושג מה הם רוצים תסביר יותר אני ראיתי סרטון שבו אתה אומר שתיקח מהשמאל את הביבי תישאר עם כלום. אני רוצה להמשיך לשאלה שלך. תראה, גדעון, אתה הרי, אתה הדמות של השמאל, אוקיי? בין הדמויות. עכשיו, תראה, מה אתה רוצה שיקרה לשמאל? אני שואל את זה באמת, כי אני חייב חושב שהמצב היום של השמאל בישראל הוא רע מאוד, בעיקר לימין. זה שאין שמאל בישראל, זה לא טוב לנו, לימין. איך אתה רואה, מה היית רוצה שיקרה? תראה, השמאל, באופן מסורתי פה, רוצה הכל. רוצה גם להרגיש טוב עם עצמו וגם להיות נאור נורא בעיני עצמו וגם להמשיך עם כל מיני דברים שהם בדיוק ההפך המוחלט. הוא רוצה גם דמוקרטית וגם יהודית, גם כיבוש וגם נאור, ובקיצור הוא לא יודע מה הוא רוצה. הוא איבד את דרכו, הוא איבד את דרכו לפני הרבה שנים, ופתאום קרתה לו ההזדמנות פז הזאת. פתאום יש משהו שמוציא את האנשים לרחובות, שנאת נתניהו. אבל זה חלול, ותכף אני גם אגיד לך איזה שמאל הייתי רוצה. הייתי רוצה לראות שמאל. שעושה מה? אחות, תראה, בעיניי, ואני בטוח שאתם תחלקו עליי, בעיניך. שמאל לא הולך יותר עם ציונות, למשל. אוקיי. שמאל אמיתי לא יכול ללכת עם ציונות, כי ציונות היום, לא הציונות של פעם. אז אולי ישראל לא יכולה להכיל וואי, שמאל אמיתי. יש המון אנשים שמה זה כועסים עליך עכשיו? טוב, לכך התכנסנו הרי, כן. לא... לא, אבל אתה יודע, לפעמים רעיון הוא צריך להיבחן במקום מסוים על אנשים מסוימים. יכול להיות אולי שבאמת השמאל הטהור שאתה רוצה, הוא יכול להתאים למדינה אחרת שאינה ישראל, ואז אני חושבת שיש משהו נכון בזה שאידיאולוגיות עושות איזושהי מודיפיקציה לחיים עלי אדמות עצמם. אז נגיד, אני בטוחה שיש בך גם איזה אלמנט פרקטי שאומר, אוקיי, שמאל אמיתי לא יכול להיות ציוני, אבל
ימין, גם הימין לא עכשיו יגרש את כל הפלסטינים ויכבוש גם את ירדן. נכון, ולכן... אז אולי אפשר לוותר על חלק מהשמאלים? לא, אני לא רוצה לוותר, אבל הציבור החליט שהוא מוותר עליהם, כן? הרוב החליט שהוא מוותר עליהם, אבל אם כך, בואו נדבר אמת. ובואו נגיד שהגזרה היא גזרת הימין. שהימין ניצח, שדרכו ניצחה, שהוא בעצם היחיד. תראו, אני באיזשהו מקום קראתי לבחירות הקרובות פריימריז בימין. כי זה מה שזה, זה מה שזה בסוף, כן? וכל ההתכנסויות האלה, עם כל הרצון הטוב... אז מה היית רוצה לראות, גדעון? היית רוצה לראות בעצם את כל גוש השמאל, כמה מכריז על עצמו, אוקיי, אנחנו מפלגה לא ציונית. לא, זה לא יקרה, עזוב, מה, אני לא יכול... מה היית רוצה שיקרה? הייתי רוצה שהשמאל יודע באמת, קודם כל. שאין לו מה להציע. השמאל הזה, אין לו מה להציע, ואגב, גם אין לו מי להציע. תלכו ותשאלו את כל אלה עם הדגלים השחורים והצוללות המתנפחות, אוקיי, ביבי ילך. יש להם את הלך, אבל אין להם את הבו. לא, בדיוק. אולי באמת לשמאל פשוט אין מה להציע, וזה סוף הסיפור. לשמאל הזה אין מה להציע. ואתה רוצה שמאל אחר. אני רוצה שמאל אחר שהוא היום מיעוט שבמיעוט, מיעוט מבוטל לגמרי. אולי זה לא עניין פוליטי, מה שאני רואה, ותיתכן שאני טועה, אבל תדעת, אנחנו יכולים לטעות. אני רואה את זה בתור באמת איזה המיית מרמרת של סיירת גפילטע פיש. אשכנזים שיש להם הכל בחיים, יש להם כסף, יש להם מעמד, גם באקדמיה, בבית משפט וזה, אין להם את הדבר הקטן הזה שהם יגידו מי ראש ממשלה. ולכן אפילו אם יש דברים טובים שקורים, זה קשה להם כי זה לא הם עשו. וזה סוג של... אני לא רוצה לשמוע מרקסיסטית כי אני לא, אני חושבת שזה הרבה יותר מורכב, שזה אפילו לא... זה לא קשור עם שמאל אמיתי או לא שמאל אמיתי, זה באמת הארצי שינתה את פניה במובן הכי עמוק. לקחו להם, גנבו להם את המדינה. כן, כן. אתה רואה את הדמויות של השמאל, את אמיר השכל, אני הבאתי את ההורים שלך, אברהם כץ, אז אנחנו בוני המדינה. אנחנו... אולי זה לא פוליטיקה, אולי זה לא אידיאולוגיה. לא, א', זה הרבה מאוד זהויות כמובן, אבל אין טעם הרבה לדבר על זה. הבעיה היא שזה עיוור אותם לגמרי. כי ניקח את נתניהו ברשותכם, האויב הגדול, השטן. כן, ממש. ממש, השטן. גם כשהוא עושה דברים נכונים, ואפילו אני מוכרח להגיד טובים ומוצלחים מאוד, כגון ארבעת הסכמי השלום, כגון החיסונים, שזה באמת דבר עוצר נשימה כמעט, הבאת החיסונים הזאת, המבצע הזה, זה לא טוב. זה לא טוב, כי שלום עשינו עם משטרים מושחתים. כן, שלא היה לנו סכסוך איתם. שקודם אנחנו עשינו עם משטרים נאורים, כמו מצרים וירדן כמובן. השלום עם ארבע המדינות האלה מפקיר את הפלסטינים. השמאל הציוני ממש דאג לזכויות הפלסטינים במשך עשרות שנים. לא בנה את התנחלויות. זה סמל, אני בעד הפלסטינים, והנה אני בן אדם טוב. ומה עשית? ומה עשית? אני אגיד לנו לדבר, הרי האנשים האלה... הוא שכנע אותי, אני מצביע לו. מה האנשים האלה שכאילו... אם זה לא ציונות, אז סבבה, אולי באמת צריך במפלגה לא ציונות. זה נשמע לי נהדר מה שאתה אומר. לא, צריך קודם כל לדבר אמת, לפני הכל. זה נכון. שהימין, ובעיניי הימין הוא הרבה יותר אמיתי מאשר השמאל הציוני. אבל זה שפת הדגמון המוסרי. תשמע, יש עוד איזה משהו שקורה, דיברנו קודם על זה שהוא לא יודע את מי להעמיד בראשו, כי האמת היא אין. ברור. והייתה, היה מאמר דעה בהארץ לדעתי, שזהבה גלאון, שכותרתו, אכזריותו של טראמפ הייתה מטרתו, וכעת קם לו יורש בישראל של אמיר אוחנה, וכותב אילון טוהר, בלי קשר לתוכן, השמאל חייב להפסיק להמליך את היריבים שלו כמנהיגים פוטנציאליים ולהעלות אותם לגדולה. מה אתם חושבים שהאפקט שנוצר אצל הקוראים, כשמחתירים את אוחנה כיורש של טראמפ, בדיוק כמו הכרזה של מרץ שהגדירה אותו כבולדוג של נתניהו עם תמונה מחמיאה, הולו, כלב קשוח הנאמן למנהיג הימין. אתה רואה שהשמאל בהתחלה זה היה כל מה מכתיר איזה מישהו אחר, איך סגדו לגנץ וסגדו לאביגה ביד שהם לא אפקטיביים, ואחרי זה גם פוסלים את נתניהו, אומרים אנחנו מוכנים כל אחד בליכוד חוץ מנתניהו, אבל אז גם מסמנים את האלה, לא, גם זה לא. כאילו מה קורה לחבר'ה שלך? טוב, זה, אבל זה, זה לא החבר'ה שלי, זאת בדיוק הנקודה. הם, החבר'ה שלי באופן פרטי, הם ממש לא החבר'ה הפוליטיים שלי. אני במידה מסוימת בז להם יותר משל לימין, כמו שאת מבינה. הם באמת מחפשים את דרכם, והם לא מוצאים אותה, והם מחפשים... אז עכשיו כבר גדעון סער ובנט,
גם גם קשרים לשמאל, כי הם לא ביבי, כן? טוב, זה לא, עם זה אי אפשר לקחת ברצינות. אתה נשמע כמו כל קורא במדבר, אתה יודע, יש, אני שואל בשטח, ברוך הבא למועדון. בסדר, יש לך שותפים, יש לך... לא, שום דבר. אתה לבד לגמרי בעניין הזה. אבל אני לבד המון שנים, ואני באמת לא הסיפור, אבל הלבדיות שלי... לא, אני מדבר על הדעת, תשמע, תקשיב, בשבילנו לשמוע כאן... את רחם עליו, הוא לא אוהב את טראמפ, זה לא עד כדי כך. אגב, כשהוא נבחר, היו לי תקוות מלו. אני אפילו באיזשהו מקום רציתי... לי גם היו תקוות, אבל לא ידעתי עד כמה... גידו תיזהר, זה מדרון חלקלק, אני דואג לגידו, באמת אני אומר לך. אתה דואג לגידו, אל תדאג לגידו. זה מדרון חלקלק, הרי הוא אמר שהוא לא פוסל את טראמפ לגמרי. לא, אמרתי כשהוא נבחר. לא. גידו, זהו. אחרי ארבע שנים... עכשיו, בגלל שאמרת דברים רעים על טראמפ, אז אנחנו צריכים לפרוש לפרסומות ולהיפרד ממך. היה לי העונג. גם לנו. גם לנו. תודה. פרסומות, ונחזור עם עוד אנשים מדליקים, זה לא כך. אתמול הושבע הנשיא ה-46 של ארצות הברית, ג'וזף רובינט ביידן. הוא נאם נאום נשיאותי מאוד, מאחד מאוד, אם אתה דמוקרט. בואו נשמע קטע קטן מהנאום שלו, ואחרי זה אולי נלמד כמה דברים עליו. בבקשה. The dream of justice for all will be deferred no longer. The cry for survival comes from the planet itself. The dream of justice for all will be deferred no longer. A cry for survival comes from the planet itself. A cry that can't be any more desperate or any more clear. And now, a rise of political extremism, white supremacy, domestic terrorism, that we must confront and we will defeat. אוקיי, היה לנו פה משבר האקלים, טרור מבית ועליונות לבנה, ונמצא איתנו כאן דוקטור יעקב מאור, כותב נאומים, והבאת אפילו להראות את נאומי ההשבעה של כל נשיא ארצות הברית, ולא קראתי אותו, אבל אני מראה אותו. אתה בטח צפית בנאום במלואו, אז ספר לנו כמומחה מה היה בו. בעיניי זה אחד הנאומים הפחות מוצלחים. אני מניח שעל מהדורה מעודכנת של הספר של נאומי נשיא ארצות הברית, נאומי הכתרה, הוא ייכנס, אבל הוא כנראה יהיה מהגרועים שבהם. ואני אנסה להסביר למה. למה? הוא קיבל המון מחמאות מהתקשורת, אמרו שזה נאום נהדר. כן, מהתקשורת השמאלנית שלא מבינה בנאומים. נאום הכתרה יש לו חוקים וכללים. נאום הכתרה אתה צריך להציג את עצמך. אז מהכללים זה דע מאין באת, אולן אתה הולך. אוקיי. תספר קצת על עצמך מאיפה באת, ותספר מה אתה מתכונן לעשות, מהם חמישה הנושאים החשובים ביותר בעיניך בעתיד הקרוב שאתה הולך לטפל בהם. ותחת הנחה שאתה יודע מה אתה הולך לעשות. כן. דבר נוסף, אתה צריך גם להרגיע את הציבור שלא בחר בך, ואתה צריך גם לפנות אל צופים בך, לא רק הקהל שמולך, אלא גם אנשים, מנהיגי מדינות אחרות, שהם סקרנים לדעת איך אתה תשפיע על העבודה שלך מולם. הוא עשה את זה. מעט מאוד. לגבי, הוא לא דיבר על הגרעין האיראני, הוא לא דיבר על המזרח התיכון. דברים שנוגעים לנו וגם נוגעים לאירופה, הוא כמעט ולא דיבר. אותי זה דווקא הרגיע שהוא לא דיבר על המזרח התיכון. יכול להיות, אבל יש כללים בעולם הפוליטיקה ואצל כותבי נאומים, יש חוקים וכללים לכל סוג של נאום. הוא לא עמד בדברים האלה. מה המשמעות של זה? כלומר, מה המשמעות לגבי הבן אדם, לגבי השלטון שלו, לגבי מה שהוא הולך לעשות אחרי כזה נאום? זה אני לא יודע. אני מודאג מדברים אחרים, כי אני מכיר אישית שניים מהעוזרים הכי קרובים אליו, את שר החוץ החדש, טוני בלינקן, ואת ווינדי שרמן. אני קצת מודאג. תראה, כשהוא אומר צדק לכל, אז אני שואל אותך, אולי אתה יכול לעזור לי להבין, הוא באמת מתכוון לזה? או שזה איזושהי סיסמה ש... אני לא יודע, נגמרו הבחירות שם, אבל מה דעתך? אמרת נכון, ארנון. הנאום הזה היה גדוש בקלישאות, קלישאות נבובות. צדק לכל זה אחד מהם.
זה נשמע לי, כשאני הקשבתי לזה, כמו נאום של הכתרת מלכת יופי עולמית או משהו כזה. אתה חושב שאולי בגלל ההטייה הפוליטית שלך ובגלל שאתה מודאג, אני שמעתי את הנאום, חלק מהדברים הדאיגו אותי, חלק מהדברים אמרתי, או, זה מאוד יפה, אני מקווה שהוא יעשה את זה. אבל באמת הנשיאים תמיד יש להם פורמט קבוע לנאומים. אתה יכול לתת לנו דוגמאות של נאומים מפורסמים שבאמת הם היו סוג של תוכנית של הצהרת כוונות שהתממשה? כל אחד ואחד מהנאומים שבספר הזה של נאומי נשיאי ארצות הברית עובד בדיוק לפי הנוסחה הזו. כל נאומי ההכתרה של נתניהו ושל ראשי ממשלה אחרים וגם ברק, כל הנאומים שאני כתבתי לנשיא ישראל ולאחרים, כולם הולכים לפי... למי כתבת? אתה יכול לספר לנו על נאומים שכתבת? לא. ובספר שלך אתה כותב או שאתה לא חושף שמות? בספר אני... תראה אותו למצלמת הספר. חלק... זה ספר שפה יש גם נאומי הכתרה. במקרה כאן, כשמדובר בנאומי הכתרה, יש כאן 35 סוגים של נאומים. נאומי הכתרה, יש פה רק את הנאום שכתבתי ביחד עם הנשיא משה קצב. כדוגמה, ואני מנתח איך עשיתי את כל הדברים כאן. אבל יש כאן עוד משהו שעליו לא דיברנו. מי שהנואם הוא משתף פעולה בתהליך הכתיבה, זה משהו שעושה... בוודאי, אני לא כותב את הדעה שלי, אני כותב את הדעה שלו. העניין הוא ש... כל מנהיג, כל נשיא, ראש ממשלה, הדברים שהוא רוצה להגיד הם כל כך ברורים מאליו בעבורו, שצריך לעזור לו למצוא את זה שאנשים לא יודעים את זה. אז אני מקבל את האינפורמציה. מה היה הנאום הכי קשה שכתבת? למי? לנתניהו. ואתה לא אומר איזה נאום. תורידו את השאלה מהארץ. אחרי השידור אני אספר לך. זה היה נאום שנאלצתי לכתוב 19 טיוטות, 19 נאומים. עד שיתקבל הנאום האחרון. זה היה הכי קשה והכי מעניין, אבל נעזוב את זה כרגע. בואי נחזור לעניין אחר. דיברנו על קלישאות. מה שמצאתי בנאום הזה שאת מתמוגגת ממנו? לא התמוגגתי ממנו, חלילה וחס. אני אומרת שהוא היה בסדר, אני לא מייחסת חשיבות גדולה לנאומים. את לא רוצה צדק לכל? את לא שומעת שהכוכב זועק לעזרה? הכוכב! שמעתי, אני לא... אתה יודע, זה לא... לא יודע. לא עשה לי רושם ככה. הנאום הזה, כשהקשבתי לו, היה אפס מוכר. ואחר כך, כשעברתי על הטקסט, פתאום קלטתי. יש שם המון קטעים שנלקחו מנאומי הכתרה של אחרים. של גרטה טונברג, לא? כן, לא. קודם כל, מנאום הכתרה של ג'ון קנדי. יש המון קטעים כמו יונייטד, זאת אומרת, רק מאוחדים אנחנו נצליח, בלי אחדות, לא נצליח. הרעיון הזה נלקח מקנדי. יש שם עוד רעיונות שנלקחו מקנדי. מהנאום המפורסם של Ask Not, אל תשאלו מה המדינה יכולה לעשות למענכם. אוקיי. תשאלו מה המדינה... זה דוגמה אחת. דבר נוסף, היה שם קטעים שגם נלקחו מנאומים של צ'רצ'יל. למשל, לפני הסוף יש שם קטע שהוא אומר שבנינו ונכדינו יהיו גאים במה שאנחנו עשינו, משהו כזה. וזה משפט ידוע של צ'רצ'יל, שאם האימפריה הבריטית תהיה 500 שנה, הדורות הבאים יגידו, זו הייתה שעתם היפה ביותר. ג'ו ביידן מכוון גבוה. תודה רבה. היו שם הרבה קטעים נקוחים. תודה רבה לדוקטור יעקב מאור, שמחבר ספר סודות של כותב נאומים. תודה רבה. לפחות הוא גנב מצ'רצ'יל, אתה יודע. אני, אתה יודע, זה לא היה אכפת לי אם הוא מקבל השראה ממקומות אחרים. אני פשוט עצובה שזה... שזה ביידן שלהם ולא טראמפי שלי, אבל הוא פישל קצת טראמפי. אני בכלל לא בטוח שיש בן אדם כזה שג'ו ביידן. יש, הוא כבר 38 שנים בפוליטיקה, והוא בהחלט שם. אבל עכשיו אתה יודע, יש לנו צרות משלנו, האמריקאים שהם ישמעו את צרכת כדור הארץ. זעקת הכוכב. הפרשן לענייני בריאות, פרשן בכיר לענייני בריאות של ישראל היום, רן רזניק, נמצא איתנו. ערב טוב, רן. והצטרפת לעניין מחדל ה... מה אתה צריך? על איזה מחדל באת לדבר? אוקיי, מחדל מחלקות הקורונה. מתברר שחלק מהחולים הקשים שמתו מקורונה, יותר מ-4,000 ישראלים מתו מקורונה, רובם ככולם מתו בסופו של דבר במחלקות הקורונה. חלקם היו יכולים להישאר בחיים בגלל המחדלים של משרד הבריאות. עכשיו אני אסביר. אני אומר, כשאתה אומר מחדל, אתה מתכוון באמת אדם, מחדל זה באמת כשל רב מערכתי אז זה באמת כשל רב מערכתי. אני אגיד לך דווקא מה שחזק בזה, זה שזה רב מערכתי. זה
לא עכשיו בית חולים ספציפי, כי יש לפעמים עניינים כאלה, נכון? תלונה ספציפית, תביעה ספציפית, ויש גם שונות בין בתי החולים. תראו, ומה שמעניין בזה, זה שלא צריך להיות לא רופא ולא חוקר בשביל להבין את זה, וכל אחד רואה את זה. אוקיי, כל יום, מדי יום, בגל הזה, וגם בגל השני, וגם בגל הראשון, אני מדבר על השני גלים האחרונים, ואני אומר את זה מתוך נתוני משרד הבריאות ועדויות רופאים ומנהלי בתי חולים, וגם המשפחות רואות את זה. יש בתי חולים שביחידות טיפול נמרץ שלהם, של הקורונה, שם מאושפזים החולים הקריטיים, האנושים, המונשמים, יש עומס אדיר, והצוות לא עומד בלטפל בהם. לעומת זאת, באותו רגע, באותו זמן, יש בתי חולים, חלקם מהגדולים במדינת ישראל, החזקים במדינת ישראל והעשירים במדינת ישראל, שיש הרבה פחות חולים, בשליש פחות חולים וכפול צוות. אתה אומר שלא מפזרים נכון את החולים הקשים בין בתי החולים? כן, ולכן זה מחדל מערכתי. ומי זה תלוי, הפיזור הזה? משרד הבריאות. יש מין חמל כזה שהוא מקצה? יש חמל, אבל הוא לא פועל. יש חמל ועוד איך. עכשיו, בתי החולים אין להם עניין לעשות את זה. אני עכשיו לא אדבר במונחים ציניים. אין להם עניין לעשות את זה. החולים כבר הגיעו להם, קשה לטלטל אותם, למרות שזה אמבולנסים עושים, זה לא הבית חולים עושה. בתי החולים הגדולים לא תמיד, ואני אומר את זה בלשון המתה, לינור, לא ססים לקבל אותם. ומעידים על זה כולם, זה פשוט מדבר בעד עצמו. איזה בתי חולים? תל השומר, איכילוב ובלינסון. עכשיו אני לא אומר שהם ריקים. מה זאת אומרת? מגיע חולה קורונה ואומרים לו אתה לא נכנס? לא, אבל זה בכלל לא מה שתיארתי. מה זאת אומרת? אז אני שואל. תיארתי מצב שבו בפוריה ובנעריה שוכבים הרבה חולים קשים שבית החולים לא עומד בטיפול. הוא בית חולים טוב, אחיות מסורות, רופאים מצוינים, הוא לא עומד בטיפול. שנייה, ובאותו זמן, בבית החולים הגדול בישראל, הטוב בישראל, העשיר בישראל, מה שאתה רוצה, אין מספיק, יש הרבה פחות חולים והרבה יותר צוות. אבל אם יבואו אליהם, במקום לנסוע לפוריה, יביאו אותם לאיכילוב, ויכולו לקבל אותם הרי, זה לא שהם... לא, אני לא אמרתי שהם לא רוצים שבא החולה למיון. מישהו צריך לטפל בזה, אתה אומר שכדי להפחית את זה, מישהו חייב לטפל בזה, עכשיו הוא הבטיח שהוא יטפל. אז מי האשם? משרד הבריאות, אמרתי, הנהלת משרד הבריאות. ולא, ולכן את שאלת אותי בתחילת הדברים, מחדל צריך להיות כשל מערכתי, זה בדיוק העניין, זה מערכתי. זה לא בית חולים ספציפי, וגם אני אפילו לא אומר, שבית חולים אחד לא סרב לקבל את החולים, אבל כל מה שאני אומר מבוסס על כל העדויות שם. עוד נקודה. כן. רגע, יש לנו עוד חצי דקה? חצי דקה. חלק מהבעיות שיש שם, והם לא תתפלאו, ואני לא מגלה פה את אמריקה, הם בעיות שיש שנים במערכת הבריאות, ואנחנו מדברים על זה כאן בהמון תחילות. למשל, התברר בתחקיר של משרד הבריאות שיש שם חולים במחלקות הקורונה, זה משפט אחרון, שמתים מזיהומים, לא מהקורונה, מזיהומים. כן, זה קראתי בכתבה שלך שחוץ מה... טוב, זה בעיה. כן, זה בעיה. עכשיו, הזיהומים, אנחנו מדברים על זה שנים, לא? אנחנו מדברים על זה שנים. אבל תזכרו, כשזה מגיע לקורונה... משרד הבריאות יצא במבצע, וזה התגאה בשם, כן. אני כשהייתי מאושפזת בית חולים לפני כמה שנים, אז היה על כל המיטה של החולים שתשאל את הרופא, לא, היה להגיד תגידי לרופא ותגידי לצוות הרפואי שישטפו ידיים, אני שוכבת וזה בפעם נכון, נכון, היה מבצע כזה, היה קמפיין, שאל את הרופא האם הוא שטף ידיים. כן, זה נורא. דרך אגב, בהולנד הם הצליחו עם הקמפיין הזה, אני חושב שזה בהולנד, נכון? מאוד, כן. הורידו שם את האחוזי תמותה מזיהומים, משהו דרמטי. נכון, אבל הסבתא מרגישה לא כל כך טוב, אז אומרים לסבתא, כאילו. בדיוק, ובית, אם כבר מדברים, אז הולנד עכשיו כושלת מאוד בקורונה. אולי בזיהומים היא הצליחה בקורונה, לא? אתה יודע מה הבעיה שלי עם המילה מחדל? אני אקח מה הבעיה עם המחדל. אף אחד לא נותן פה... אין זמן? מחדל הפרסומות! אוקיי, סליחה. לא, אבל זה הדבר הכי חשוב, רוצה להגיד את הדבר הכי חשוב. תגיד את המילה שלך. זה תרגיל ישר על הרטוב. אף אחד לא נותן הנחה על המערכות האלה. זה פעם ראשונה שהן נכנסות ישר על הרטוב למלחמה. היו דברים שהן... אז אם זה כתב ההגנה, לא התכוונתי שתגיד את זה. אנחנו יוצאים לפרסומות, נשוב לאחריהן. יש לנו עוד אורחת. שלום לרחלי ברצריקס. ערב טוב. את ראש המחלקה למאבק באנטישמיות וחברת הנהלת ההסתדרות הציונית העולמית. אכן. קראתי שבדקתם ומצאתם שלמרות שהעולם פחות או יותר סגור בבית ולא עשינו שום דבר בשנה הזאת, יש עלייה במדד האנטישמיות בעולם. תוכל לספר באיזה מקרים, מאיזה סוג, איפה? אני אשמח. כן. בעצם מה שקורה, אנחנו נתקלים במגפה שהיא ישנה חדשה.
אנחנו מדברים על האנטישמיות שאנחנו מכירים אותה לאורך כל הדרך. ועכשיו בעצם היא מקבלת פנים חדשות. בעצם המקום הזה שכולנו סגורים בבית, בכל המדינות בעולם, שכולם בסגר, עזבנו את הכיכרות והתחלנו להראות הרבה יותר אנטישמיות ברשתות החברתיות. הרשתות החברתיות מלאות היום בדברים אנטישמיים. אנחנו רואים דברים בטוויטר, ציוצים עם קריקטורות. עכשיו, זה לא רק אנטי... זה משהו שקשור לקורונה? יש לזה... יש הרבה מאוד. בעקבות הקורונה יש עלייה מאוד משמעותית בהיקפי האנטישמיות. יש בעצם ייחוס של ישראל להפצת המגפה. יש ייחוס של יהודים. יש ממש ביטוי שמישהו טבע אותו, הולוקוט. שיעול ביחד עם השואה. הולוקוף. אוי ואבוי. הולו מה? הולוקוף. קוף. לא, קוף. קוף, נכון. פנטסטי. ממש שיעול ביחד עם השואה. אנשים פחות משואה, מאמים יושבים בבית, ומה יש לעשות? שזה הסינים. רגע, יש אזורים, יש מדינות שבהם דפוסים חדשים? לא, אנחנו רואים את זה בכל הטוויטר. דווקא בתחום הזה אנחנו רואים את זה בכל הטוויטר. אנחנו רואים הרבה מאוד התבטאויות של אנשים, גם במדינות ערב, שאלה יוצאים בעצם כנגד המדיניות האנטי-ישראלית. הם רואים את זה שישראל בעצם חלוצה ומפתחת חיסון בתור גורם משמעותי לזה שבעצם אנחנו אחראים על המגפה. הנה, הם לא סתם מפיצים את המגפה, הם גם מייצרים את החיסון למגפה, ואז אנחנו נתפסים על אחת כמה וכמה בתור גורמים שיוצרים אנטי כלפי, גם כלפי ישראל וגם כלפי היהודים. מה עושים עם דברים כאלה, עם אנטישמיות תראי, ברשת, אוקיי, יש לזה גם ביטוי בעולם הממשי. תראו, בגלל, אחד הדברים המעניינים שראינו בדוח, זה שבגלל שהעולם סגור השנה, יש פחות אירועים במרחב הפיזי. זאת אומרת, פחות מכות, פחות אלימות, זאת אומרת, פחות ירקו על יהודים ברחובות. זה קיים. אבל אנחנו רואים סוג אחר של אנטישמיות השנה. אנחנו רואים הרבה יותר ניפוץ של אבני מצבה, אנחנו רואים ניפוץ של מצבות וחילול של בתי קברות. אנחנו רואים את הדברים במרחב הפתוח ולא כלפי אחד על אחד. באיזה מדינות בעיקר יש התגברות באירועים ובאווירה אנטישמית? לצערי הרב, בכל העולם. אנחנו רואים יותר דברים, יש הבדל בסוג האנטישמיות בעולם. אם אני למשל מסתכלת על צרפת, אז בצרפת אני רואה הרבה יותר אנטישמיות בצורה שהיא נגד ישראל. זאת אומרת, הם יותר מתבטאים כנגד ישראל והמדיניות של ישראל. אם אני מסתכלת על מדינות אחרות כמו גרמניה, ארצות הברית, זה כנגד היהודים. זאת אומרת, זה סוג אחר וצורה אחרת של אנטישמיות. למה תמיד נדמה לי שעם כל תמורה בעולמנו אנטישמיות עולה? כלומר, אני לא קראתי מזמן דוח שמדבר על ירידת האנטישמיות. יכול להיות שזה משהו שהוא רק... לפעמים זה יורד במדינה אחת בטח, ואז זה עולה למקום, לא? לא, אני חייבת להגיד, השנה ראינו איזה סוג של בלימה, שזה שינוי במגמה. זה פעם ראשונה שאנחנו רואים שינוי מגמה, וזה לטובה. אבל כמו אשכנזים טובים, נראה מה יגיע עכשיו. אבל בדיוק, וזה אחד הדברים הכי משמעותיים שכתבתי בדוח. אם אני מסתכלת, אני צופה שתהיה עלייה לצערי הרב. אני רואה את זה שכל הגורמים כרגע, מה שקורה... אנחנו צריכים לחתור לסיום פשוט, כי אני צריכה להספיק את פרשת שבוע ותישארי כאן, רחלי ברצריקס, כי האמת היא שפרשת השבוע היא קשורה למה שאת אמרת על האנטישמיות. מאוד, מאוד. וגם אני חייבת להגיד אותה, כי התכוננתי. זאת פרשת בו. בפרשת בו יש את השלב האחרון של הסרט המכות. עכשיו מגיע המכת בכורות. הפינס. כן. ואני הרבה פעמים חושבת על מקורות האנטישמיות ומאיפה הם באים. חלק מהברית של אלוהים עם עם ישראל, שזה שתהיה לכם, אני אתן לכם ארץ, והארץ הזאת היא מסוימת מאוד, זכו להילחם עליה, וכדי להוציא ממצרים חותכים את כל הכבלים שחיברו למצרים. שזה אומר שהעשר מכות לא מספיקות, וכאילו אלוהים יקשה את לב פרעו, הוא יקשה את לב פרעו לדעתי, כי בני ישראל יהיו חייבים לעזוב את מצרים והם לא יוכלו לצאת משם. ולכן מתים כל הבחורים מארץ מצרים, ובני ישראל מסמנים את עצמם, את המשקופים שלהם בדם של הטלה. והם שואלים כלי זהב וכאלה מהשכנים המצרים שלהם, שלא על מנת להחזיר אותם. והינצלו את המצרים. והינצלו את המצרים. והכל... בשביל להגיד, אתם לא משנה מה, אין לכם לאן לחזור, זה באמת לשרוף את הגשרים ולצאת זה, הנה. אנחנו סיימנו כאן, שתהיה לכם שבת שלום, ושיעלה הצ'ון שלכם כפורח, ואנחנו עוברים לתוכנית הבאה.
כן, התוכנית הבאה זה אנחנו, עירית כאן, ליטל וברדוגו. אף אחד לא אמר לי. אז הנה. אהלן, ברדוגו וליטל. מה שלומך? מה מצב הטמפרטורה שם בהבימה? יש מפגינים מאחורינו, הם שרים כל מיני שירים, אני לא יודעת על מה הם מפגינו, כנראה זה מפגיני שמאל שהם רוצים להתאחד, הם רוצים לאחד את הגוש. הם רוצים דברים טובים. שיהיה טוב, שיהיה טוב, ולא ימני. טוב, בסדר, אנחנו נשלח אתכם בינתיים להתחמם. עירית לינור, תודה רבה, תודה.